שלום לכולם, התכנסנו כאן לסכם הרצאה בקורס עקרונות התכנות ושפת C++. אז אני רוצה לסכם מה למדנו. אז בהרצאה הראשונה דיברנו על מה זה מחשב, דיברנו על חלקים עיקריים שיש במחשב, דיברנו על אלגוריתם, מה זה אלגוריתמים, אלגוריתם, תהליך חישוב מוגדר היטב, כל אלגוריתם צריך להיות מבחינתנו סופי ונכון. דיברנו על צורת כתיבת אלגוריתמים באמצעות פסבדוקוד. דיברנו על שפות תכנות. עברנו על שפות תכנות משפת מכונה עד שפות עיליות. השפה שאיתה אנחנו נלמד את הקורס עקרונות התכנות נקראת שפת C++, אז אותה אנחנו נלמד. מה זאת אומרת ללמוד שפה? אנחנו נצטרך ללמוד את התחביר, איך כותבים תוכניות בצורה נכונה, ואנחנו נצטרך ללמוד גם את הסמנטיקה, מה נכון ומה לא נכון בתוכנית. מה שעוד עשינו, דיברנו על מבנה של התוכנית הראשונה, שתכף אנחנו נסכם גם אותה. התוכנית מינימלית בשפת C++, בואו נעבור על המבנה שלה. אז באופן כללי אנחנו יכולים וצריכים בכל תוכנית לכתוב הערות בשבילנו. הערות אנחנו כותבים בין קו נטוי כוכבית עד קו נטוי כוכבית. הערות קומפיילר למעשה מוחק כשהוא מקמפל את הקוד. ההערה שמתחילה בקו נטוי כוכבית ומסתיימת בקו נטוי כוכבית זאת הערה של ריבוי שורות. ישנה הערה של שורה אחת, היא מתחילה בקו נטוי קו נטוי ונמשכת עד סוף השורה, ברגע שעברנו שורה, ההערה הסתיימה. התוכנית הבסיסית, ברגע שאנחנו רוצים לעשות קלט פלט בתוכנית שלנו, אנחנו צריכים לצרף, to include, ספרייה שנקראת EO Stream, Input Output Stream, אנחנו כותבים סולמית, include, קטן גדול, בין קטן לגדול, כותבים EO Stream. אנחנו משתמשים במרחב שמות סטנדרטי, ולכן כתוב אצלנו using namespace std.psig. ואז אנחנו כותבים את הפונקציה העיקרית, שבתוכה אנחנו כותבים מה אנחנו הולכים לעשות. דיברנו על זה שmain יכול להיות int, יכול להיות void, אז אנחנו כאן נשתמש בגרסה המינימלית, שmain היא פונקציה void ולא צריכה להחזיר שום ערך. השפה שלנו רגישה לגודל של אותיות, ולכן אנחנו כותבים הכל באותיות קטנות. רוב הפקודות, רוב השמות הן באותיות קטנות. אוקיי? אז void main הכרזנו על פונקציה עיקרית. פונקציה עיקרית פועלת בבלוק. הבלוק נמצא בין סוגר מסולסל פותח לסוגר מסולסל סוגר. ומה הפונקציה מבצעת? מה שכתוב בפנים. אצלנו כרגע בתוכנית המינימלית, כתוב C-out, לבצע הדפסה למסך, לפלט הסטנדרטי של המחרוזת. המחרוזת רשומה פה בגרשי, My First Program, והסימן /N, דיברנו עליו, זאת הוראה לרדת שורה בפלט. וברגע שהגענו לסוגר מסולסל סוגר, התוכנית שלנו הסתיימה. זהו, בזה סיימנו לסכם את ההרצאה מספר 1. להתראות, נתראה בשבוע הבא.